שלום לכולם, אנחנו במעלב יהודי, ונמצא איתנו כאן היום ארז קמה, מנהל קשרי קהילה של ICL, שמוכר לכולנו עד לא מזמן ככיל. לפני שנתחיל, אני רוצה לגלות לכם סוד קטן על ארז. ארז הוא עוף קצת מוזר בנוף התאגידי, בוודאי בחברה תעשייתית כמו ICL, כמו כיל. ארז הגיע אחרי שנים רבות ומגוון של תפקידים בחברה להגנת הטבע. היו שטענו אה, שהוא חצה את הקווים, אבל אין ספק שיש פה איזשהו סטייטמנט מאוד אה, רציני, גם מבחינת חיל, שבחרו דווקא בארז, כאיש הארגונים הסביבתיים, לבוא ולנהל את קשרי הקהילה בחברה. וגם מבחינת ארז, איזושהי הבנה ואמון עמוקים שהוא נמצא היום צומת, באיזשהו צומת, שיכול לעשות אה, שינוי אה, אמיתי, בעצם גם בפעילות הקהילתית של חיל. אז אלה היו ממש 60 שניות על ארז. ועכשיו בואו ונצלול ישר לפעילות שאתה מוביל בכי"ל. אז אתם הצגתם uh, כבר uh, לפני שנה בכנס מעלה, הצגתם את המודל המאוד מעניין שלכם בקשרי הקהילה, שהוא מודל משולש שמשלב את הפעילות שלכם ב-ICL עם הרשויות המקומיות וארגונים מקומיים, מודל שעובד מאוד מאוד טוב. בואו תספר לנו כמה מילים על המודל הזה וגם מה השתנה מאז uh, שעדכנת אותנו לפני שנה. אוקיי, okay, אז שלום לכולם. המודל שאנחנו מדברים עליו הוא מודל של שיתוף, פשוט מאוד שותפים ושותפויות, כך אנחנו קוראים לזה, שותפים ושותפויות. <אח> קשה מאוד להתקדם ולעשות משהו כשאתה לבד, אבל אם אתה יודע לחבר את כל הגורמים בשטח ולהגיע למטרה או ליצור משהו שכולם שותפים, יש לזה אפקט הרבה יותר גדול, הרבה יותר משמעותי וגם הצלחה אה, הרבה יותר גדולה. אנחנו בעצם משתפים, באנו בתפיסה או לשתף את הרשות המקומית, שזה הנהגה מקומית, על כל גווניה, כל סוגי הרשות המקומית, ארגונים מקומיים, עמותות מקומיות, ואת התושבים, תושבים שאזרחים רגילים, שלא שייכים לאף ארגון ולאף עמותה, ותעשייה, ו... אנחנו כ-ICL, כתעשייה, הבנו שלא נכון, או, התפקיד שלנו לא מסתיים בזה שהעובדים, התושבים מגיעים לעבוד, נכנסים לשערי המפעל, ואחרי הצהריים ערב יוצאים משערי המפעל. יש לנו תפקיד ויש לנו חלק גם בחיים שלאחר מכן. התושבים, העובדים שלנו הם תושבים של היישובים, גרים ביישוב, ולכן המשמעות והחלק שהם ימשיכו ויתרמו לקהילה, הייתה משמעותית מאוד. כל אחד נותן מה שהוא יכול, וגם אנחנו פשוט באנו ונתנו את מה שאנחנו חושבים שאפשר לתת. אז אתה אומר, זה הופך את זה לחיבור הרבה יותר אותנטי, שהעובדים שגרים בעצם בקהילות שבתוכן אנחנו מתנדבים, הם גם אלה שמתנדבים, הם גם אלה שעוזרים לעצב את הפעילות הקהילתית שלכם, וזה הופך את הכל להרבה יותר מקיים במובן העמוק של המילה. אין ספק, זה ההגדרה, אני חושב, אחת ההגדרות המאוד מאוד מתאימות לנושא של קיימות, שזה שילוב, שזה של הכלכלה, העבודה, והקהילה. והפעילות הסביבתית, הכל ביחד, כן, זה יוצר פעילות מקיימת במלוא מובן המילה. נכון. ואני חושבת שפרויקט הדגל שלכם היום, שנקרא חושבים עושים, הוא דוגמה באמת אולי הכי מובהקת למודל המיוחד הזה. תספר לנו קצת על הפרויקט הזה, אולי תנסה להתמקד בפעילות שלכם בירוחם, כדי שנבין באמת טוב יותר. תראו, פעילות חושבים עושים היא פעילות מאוד ייחודית, שלוקחת את כל מה שהסברתי או סיפרתי קודם, וממש מכניסה את זה, מתעלת את זה לפסים של עשייה. חושבים עושים, המטרה, הכוונה היא ללוות יזמים מקומיים. לקחת את היוזמה שלהם משלב הרעיון ועד שלב התכנון והביצוע, כאשר כולם יכולים לפנות, כל התושבים יכולים לפנות ולהציע יזמות כזאת או אחרת, ובתנאי שהיזמות שלהם תורמת משהו לקהילה. ואנחנו בכל עשינו... בכל נושא שהוא? בכל נושא, עוד פעם, אנחנו עשינו בירור צרכים. בירור הצרכים, נבוא קודם כל, מה ההנהגה המקומית? מה הרשות המקומית? אם יש לה אג'נדה, אם היא רוצה, אם אמרת ירוחם, אז ניקח את ירוחם. עוד בזמנו שמיכאל ביטון, שהיום הוא שר, היה ראש, ה... שוב, ראש המועצה, והיום טל אוחנה, ההחלטה הייתה שמיכאל ביטון עוד בזמנו קיבל, אנחנו הולכים על אסתטיקה במרחב הציבורי, לכולם יש זכות לאסתטיקה במרחב הציבורי, גם למי שאין הרבה כסף, לא חייבים הרבה כסף כדי שיהיה אסתטי ונעים ויפה ללכת במרחב הציבורי, וזה היה הכיוון. אז אנחנו פנינו עם זה לכל התושבים. לכל התושבים, לעמותות ולארגונים, ואנחנו ידענו להגיע לאנשים, לאזרחים הפשוטים שהם מתחת לרדאר, שהם לא ידעו להגיע, לא לתקציבים, לא לכל הפעילויות האחרות, הם לא ידעו איך להגיע בכלל. אנחנו יצרנו להם את הפלטפורמה של ליווי. בואו תספרו מה הרעיון שלכם. אנחנו נראה את ההיתכנות, את היישום של הרעיון, נלווה אתכם, נעזור לזה להתבצע, וכמובן, בסופו של דבר יש גם מימון של הפרויקט. והיה כנס יישובי גדול, הגיעו מאות אנשים, כמעט 200 איש, בירוחם זה המון, עם שולחנות עגולים, והלכנו לפי מקבצים, לפי נושאים שאנשים הציעו, כאשר גם כאן היה משהו מאוד מעניין, אצל היזמים, הייתה החלטה, לא משאירים אף אחד מאחור, אין יוזמה שאומרים לא, אין יוזמה שפוסלים, כולם יכלו להציג, כולם יכלו להציג וכולם יכלו להיכנס, כולם יכלו להיכנס. אז אם היה יוזמה ברעיון של, אני יודע מה, סתם גינות קהילתיות או אז עשינו מקבצים, שכולם ילכו ביחד. היו חלק שנפלו בדרך, חלק שהתקדמו, אבל בסופו של דבר, מה שזה עשה בישוב, זה תחושה שכל אחד יכול להשפיע. כל אחד יכול, להתעוד, לכל אחד יש מה להציע, ואנחנו פשוט מאוד הבאנו את ה... מהווים פלטפורמה של עשייה של הדבר הזה. יפה, ואיזה מיזמים למשל קמו בעקבות הדבר הזה? תראו, קמו מיזמים אה, מדהימים. קודם כל, מיזם ששוב הוצע על ידי תושב המקום, תושב ירוחם. הנושא של מלאכת כפיים, עשייה במרחב הציבורי. אז יצרנו נגריה. זה לא עוד נגריה במבנה שהתושבים מגיעים, כי הם לא כל כך מגיעים. אז אנחנו באנו עם הנגריה אליהם, עשינו עגלת נגרות. ועגלת נגרות שמופעלת על ידי תושבי המקום, תושבי היישוב, והיא עוברת כל יום ברחוב אחר, ואנשים יורדים מהבלוקים, יורדים לרחוב באיזה פינה, ויושבים ויוצרים שם, או שמתקנים איזה רהיט שנשבר, כי יש גם הדרכה מקצועית בנושא, או שהם יוצרים לעצמם, אם זה עדניות, אם זה, אם זה כל מיני שרפרפים קטנים, ו סן. או מדף שהם רצו, אבל אנחנו מאפשרים להם לעשות את זה, יש כאן גם חיסכון כספי גדול, וגם שוב היצירה, וכמובן גיבוש ענק של כל הקהילה שיורדת, כל הרחוב שיורד באותו יום, וכל יום העגלה הזאת נמצאת ברחוב אחר, שהיא גם נכנסת למערכת החינוך. נכנסת למערכת החינוך, בבתי הספר, בגני הילדים, פעילות, זו רק דוגמה אחת, דוגמאות אחרות שיש. זה ספריות רחוב, שאין כאן איזה משהו חדש, ויש בהרבה מקומות, אבל כאן הספריית רחוב אה, נוצרה מ... אה, אנחנו קוראים לזה מחדוש. מסתם ממשטחי עץ, שהחרב שה, והנגריה הקהילתית הזאת היא זו שעשתה את הספריות רחוב. סביב הספריית רחוב יש פעמיים בשבוע שעת סיפור לילדים. נכון. כן, מי שמספר את שעת הסיפור לילדים זה סטודנטים שמקבלים מאיתנו מלגה. והם תמורת המלגה הזאת צריכים להחזיר משהו לקהילה, ונוצרת כאן פעילות מדהימה. יפה, נשמע גם שממש בניתם איזה אקו-סיסטם כזה שמשותף לכל האזור הזה. תגיד לי, אבל מה, מה התפקיד של, של ICL בתוך המיזמים האלה? אנחנו בעצם הצבנו פרויקטורית שתלווה את זה, שעובדת... אז יש ממש מישהו שהתפקיד מישהו, שלו בפול-טיים על, על זה. כי זה לא רק בירוחם, זה בכל, כמעט בכל הדרום. אנחנו נמצאים בירוחם, ובדימונה, ובבאר שבע, ובמועצה אזורית תמר, ובמועצה אזורית רמת נגב, וביישוב הבדואי כסייפה. וכל אחד מהם ו... ו... נבנתה תוכנית ספציפית ליישוב. בכל אחד נבנתה לישוב. תוכנית יפה. ספציפית ליישוב, מה מתאים להם, מי התושבים, מי מוביל. היישוב עצמו שם גם פרויקטור שלו. בכל יישוב יש אדם שהוא פרויקטור שמלווה את הפרויקט הזה, ודואג שיגיעו, ודואג לתחזק את כל הפרויק בכל המקומות האלו זה גם משפרים את המרחב הציבורי. אם אנשים רוצים מתחת לבית שלהם לשפר את המרחב הציבורי ולבנות גדר מעץ, או לעשות איזה מתקני משחקים, אנחנו באים ומסייעים, אבל אנחנו לא קונים להם גדר מעץ, או לא קונים מתקני משחקים, התושבים יוצרים בעצמם. יוצרים בעצמם בהדרכה מקצועית. יש כאן בעצם מודל של חיזוק קהילתי. לא רק לתת, נכון. לא רק לתת, חיזוק קהילתי. כשאנחנו יוצרים חיזוק בעצם שמרחבי, אם זה ירוחם, ודימונה, וכסייפה, ובאר שבע, והמועצות האזוריות בסביבה, שיש פעם המון יישובים, נוצרת קהילה חזקה. יפה. נוצרת קהילה, יש שיתופי פעולה, מעבירים יפה. למשל הנגריה הקהילתית. היא היום מודל, זה קורה בהרבה מקומות. יפה. זה קורה ביישובים נוספים. זה בניית קהילות חזקות. זה בניית קהילה חזקה. בוודאי. יפה מאוד, ואני בטוחה שעוד על החושבים עושים ועל הפרויקטים השונים, גם אפשר לקרוא בדוח שלכם ולראות באתר שלכם, יש שם פירוט מאוד רחב לכל מי שרצה להמשיך ולהתעמק. יפה. ואז אי אפשר בלי להגיד כמה מילים על הקורונה. הגיעה הקורונה, ולצד הפעולות שבוודאי אתם עשיתם כמו חברות רבות בנושאים של רווחה ובנושאים של בריאות, אתם ראיתי, עשיתם משהו מאוד מעניין, שזה היה איזשהו קול קורא מאוד מהיר, מאוד מיידי, שידע לתת מענה. בנו טיים לצרכים מקומיים שעלו. ספר לנו קצת מה זה הכל קורה, מי ניגש, כמה ניגשו, איזה דוגמה למיזמים שקיבלו באמת איזושהי תמיכה מכם. תראו, הכל קורה בעצם תפס את אותנו כמו את כולם, לא מוכנים ולא הבנו מה קורה, אבל ברגע שהבנו את, ה את המשמעות, את הסגר הנורא שנכפה על אנשים, שזה היה נורא, קשה מאוד לאנשים, אנחנו ב לקחנו את כל המארג שבנינו, את כל החוזק הקהילתי שבנינו, בחושבים עושים, ואמרנו, אנחנו עושים לזה עכשיו שינוי, בשנייה של, לפעילות של, תוך שעות, תוך שעות יצא קול קורא במספר שעות לכל התושבים בדרום, פורסם באמצעי התקשורת של כל היישובים המקומיים, ואנחנו אמרנו לתושבים, בואו להציע פעילות בזמן הקורונה, שתעזור לאנשים אחרים, שתיתן הפגה, ולילדים, ולמבוגרים, ו... ומשהו... חשיבה מחוץ לקופסה, לא... כמה ניגשו לקול קורא הזה? מאות. מאות. מאות רבות של פניות. היה לנו ועדה וצוות שאנחנו בחרנו את הפניות ומה משפיע יותר על האוכלוסייה ובאיזה היקף משפיעים. אני אתן רק דוגמה. בא מישהו והציע למשל שהוא בונה קיטים, צפר, שהוא אומר, אני בונה עכשיו מיידית קיטים של, צ... של תיבות כינון, כל בית אב שיקבל קיט כזה יבנה את התיבת כינון, ישים בעדן החלון, ישים בגינה אם יש גינה. ויוכל לפזר קצת לחם, וממש תצפיות על ציפורים זה העסיק משפחות במשך זמן רב. אנחנו בעצם ידענו, לקחנו גם את העובדים שלנו, עם כל הניסיון, עם כל היכולת של הניהול, והארגון, והרכש, וה... ו... ויצרנו, גרמנו לרעיון הזה לקרות. זה, זה הסיפור בעצם ב-ICL, היכולת לקחת רעיון, לתרגם אותו לחשיבה, לתכנון, לעשייה, ופיזור לאוכלוסייה. נכון. רעיון אחר זה של עיתון מקומי. בשכונה מסוימת של האוכלוסייה המבוגרת, אין להם כל כך אמצעי תקשורת, דיגיטליים, לא כל כך יודעים להפעיל. היה עיתון שבועי, ולעיתים אפילו כל יומיים הלכו לבתים וחילקו עיתון, עיתון נכון. בשפה הרוסית, בחלק מהמקומות בקהילה הבדואית, זה היה גם בערבית. מה חדש, מה קורה, איך מתגוננים מהקורונה, מה המשמעות של הקורונה? והיו המון המון, כפי שאמרתי, יפה. עשרות רבות של פרויקטים. סיפרת גם פרויקט יפה על פסיפס, פסיפס משפחתי. תראו, היה, איך עושים פעילות קהילתית בזמן קורונה? אז אנחנו, היה יישוב שפשוט מאוד לקחו קיר ציבורי במזכירות של היישוב, בבית המועצה של היישוב, וחילקו את הקיר הזה לקוביות קוביות לפי משפחות. כל משפחה באה במסגרת שלה, עדיין שומרים על קורונה, בקפסולה, בקפסולה המשפטית, ש... ויצרו פסיפס בחלק שלהם, בסופו של דבר נוצר שם קיר פסיפס מדהים של כל היישוב. היה תכנון של אומנית, שתכננה את זה. יפה וגם מאוד. וגם כל התכנון היה עם היישוב, עם אנשי היישוב, עם ההנהגה היישובית, ונוצר פסיפס, בעצם עשו פעילות קהילתית שכל משפחה הייתה יפה לבד. יפה מאוד. טוב, אנחנו ממש צריכים לסיים. אז שאלה ככה אחרונה, עכשיו עם הפנים ל-2021, ועם השנה המאוד מאתגרת, והדברים שאתם הצלחתם ללמוד, והקשר אולי מסוג קצת אחר שנוצר עם התושבים בגלל המגפה. אתה רואה משהו אחר בפעילות שלכם בשנה הבאה, בתוכניות העבודה שלכם? 2021, אנחנו מאמינים כבר שהחיסון קצת יפזר לנו את ה... אפשר יהיה להתחיל שוב להיפגש ולצאת. עדיין אנחנו רוצים ב-2021 יותר לקשור את העובדים שלנו. יש לנו אלפי עובדים. אנחנו רוצים שכל העובדים שלנו יהיו קשורים לקהילה ויתנדבו ויעשו. שילוב של אקדמיה, חשוב מאוד, אין לנו בכל המארג הזה, אנחנו התחלנו קצת שילוב של אקדמיה, איפה האקדמיה יכולה לתרום, והעמקת קשר עם ארגונים, ארגונים מקומיים, וגם ארגונים ארציים, ארגוני סביבה וחברה ארציים, שיקחו חלק בפרויקט, ואפשר גם להפיץ אותו בכל יישוב אחר ברחבי הארץ. לגמרי, בהחלט מודה לדוגמה. אז תודה רבה, ארז. תודה עוד תודה. על uh, הפעילות של ICL אתם תוכלו לראות בערוץ ה-VOD, גם uh, המנכ״ל, גם uh, ממנהל הקיימות על איך להיות uh, מצטיינים בדירוגים של ESG, ותודה רבה. תודה לכם.